בוא תבין את מהות השאלה. מהות השאלה זה לא איך לבחור. זה לא, אני לא יודע איך לבחור. זה במובן של אני מתוסכל מזה, שאני מבין שלא משנה מה אני אבחר, יש בו חיסרון. מה עם המחויב האפשרי? מה אם לדרג את זה מחויב האפשרי? יש בזה משהו? משהו יש. טוב, אתה הולך לכיוון הלא נכון בעיניי כרגע. אוקיי, לא, כי יש כיוון אחר. אני מנסה לכוון את זה לכיוון אחר. פחות חיסרון? מה? פחות חיסרון. הוא בשני אמורי חיסרון. גם היתרונות והחיסרון? הוא אמורי לא טוב. אתם נותנים את התשובה הלא נכונה. יש לך תשובה אחרת? שיבין מה הדבר הכי חשוב בחיים? לא, לא, לא. מה הוא שאל, הבן אדם? מה לבחור? איך? לא משנה מה... הוא לא שאל מה לבחור. אז איך אני אדע מה לבחור? איך לדעת איך לבחור? מה מהות השאלה? מה מהות השאלה? לא איך לבחור. מה מהות השאלה? השאלה איך לבחור... הרי בכל דבר יש חיסרון ויתרון, מה מהותה? מה מהות השאלה? יש לך עוד רעיון אחר לתת לבן אדם תשובה? הייתי אומר לו אולי, אולי שזה לא חשוב מה לבחור. אומר לך, אבל איך לבחור? לא משנה. מה? לא משנה. אבל זה כן משנה. איך לבחור, מה אתה אומר לו? לא, אם הוא אומר, אם בשניהם יש... חיסרון, מה זה משנה מה תבחר? ואז אתה מסביר לו שזה... ואז אתה מסביר לו שזה... ואז אתה מסביר לו שזה לא משנה, ואז הוא אומר, טוב, עכשיו... ואז הוא אומר לך, אז עכשיו אני עוד יותר מסובך, כי עכשיו אני עוד יותר לא יודע איך לבחור. הוא שואל לך איך לבחור, ואז אתה מסביר לו, זה לא משנה. ואז הוא אומר לך, הבנתי אותך, אז עכשיו אני בבעיה יותר קשה, אני לא יודע איך לבחור, כי זה לא משנה, אז אני לא יודע מה להחליט. מה אתה אומר לו? הוא אומר לך נכון, אבל עכשיו הוא בבעיה, הוא אומר, אז אני לא יודע איך להחליט, כי אני מאמין שזה לא משנה, אז אני לא יודע איך להחליט. ואם הוא באמת מאמין שזה לא משנה, אז זה לא משנה. אוקיי, הכיוון שלך נכון, הכיוון שלך נכון, אני אסביר משהו. בן אדם אומר, אני לא יודע איך לבחור, אוקיי? הוא בעצם מתלונן, אחרי שכבר הסברת לו את כל המנגנון והסיפור, הוא בעצם לא מתלונן לזה שהוא לא יודע איך לבחור, הוא מתלונן לזה שהוא לא יודע איך להתמודד עם תחושת החיסרון שיש בכל אחת מהבחירות שלו. כשבן אדם אומר, אני לא יודע איך לבחור, אחרי שהוא כבר הבין את כל הסיפור, אוקיי? התלונה שלו היא לא על שהוא באמת לא יודע איך לבחור, כי זה כבר הסבירו לו, אין תשובה מוחלטת לשאלה איך לבחור, כי כל דבר יש לך איזה יתרון בחיסרון. הוא בעצם מתלונן על זה שהוא לא יודע איך להתמודד עם תחושת החיסרון שיש בכל אחת מהבחירות שלו. ולכן, התשובה לשאלה הזאת היא, שנייה, התשובה לשאלה הזאת היא, הדרך שלך להתמודד, עכשיו, אם אתה נותן לו תשובה איך לבחור, נפלת במלכודת. כי הוא אומר לך, יש לי חיסרון. כי כל בחירה שאני לא אבחר יהיה בחיסרון. ואתה עכשיו משתף איתו פעולה, אתה מתחיל להסביר אותו, אז בוא נסביר איך לבחור. אין תשובה מוחלטת לשאלה איך לבחור. עכשיו, מה שכן, אם אתה מסתכל על מהות השאלה, בן אדם אמר, אז איך אני אבחר? מה הוא בעצם אמר? אמר, רע לי, כי בכל אחד מהצדדים אני לא שלם. אז התשובה אומרת לו, במקום לשאול את עצמך איך לבחור, תשאל את עצמך איך אני מגיע למצב שלא ישנה לי מה אני בוחר. לדוגמה, נגיד בתחום של עבודה. יש לך כמה מקומות עבודה ואתה לא יודע איפה להחליט מה לעבוד. אני לא יודע, אני אחליט ללכת ללימודים האלה, ללימודים האלה או לאלה. או נגיד בזוגיות. אתה מפעיל את המוח שלך ואתה מגלה שבכל בן זוג, בן זוג יש יתרון וחיסרון כלשהו ואין מה לעשות. אם היא תהיה יותר חכמה זה יתרון ואם היא תהיה יותר טיפשה זה יתרון. כאילו אין איזה... אין איזה משהו מוחלט, שאתה אומר, זה עדיף, אין. אז אתה אומר, טוב, אז איך אני אבחר? אז התשובה אומרת, במקום להתעסק באיך לבחור, תתעסק באיך להביא את עצמך למצב שלא ישנה לך מה אתה בוחר, שתהיה שלם עם עצמך בכל אחת מהבחירות. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על הצורה של השאלה, הוא שאל איך לבחור, אתה נותן את התשובה איך לבחור. אבל אם אתה מסתכל על המהות של השאלה, הוא בעצם אמר, רע לי מזה שבכל אחת מהבחירות שיש חיסרון. התשובה לשאלה הזאת היא, תמלא את החיסרון מתוכך, לא על ידי הבחירה. ואני אחדד את זה עוד, אני אחדד את זה עוד טיפה. בעיקרון, מה זה בחירה? בחירה זה מצב שיש לך חיסרון, ויש לך כמה אופציות שמלאו לך את החיסרון. ובכל אחת מהאופציות יש גם חיסרון. זאת אומרת, יש לך חיסרון. אם אין לך שום חיסרון, אתה לא צריך לבחור בעיקרון, כי אתה לא צריך שום דבר. יש לך חיסרון,
אז יש לך כמה אופציות לבחור מה אתה רוצה שימלא לך את החיסרון. לדוגמה, אתה מרגיש בודד, אז אתה אומר, מה אני מעדיף שימלא לי את החיסרון? חברים, בת זוג, סרט, נניח, או לישון, נניח. אז אתה חושב, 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 אתה רואה שבכל אחד מהפתרונות יש חיסרון. אתה אומר, אז איך אני יודע מה לבחור, איך אני יודע מה לבחור? אבל מה בעצם המשמעות היא שאתה לא ממלא את החיסרון מתוכך? כי אם היית אומר, אוקיי, אני מרגיש בודד, אני, הפתרון האופטימלי זה שאתה לא צריך לא את זה ולא את זה ולא את זה ולא את זה ולא את זה. אין לך חיסרון מתוכך. ועכשיו, מה לבחור? זה כבר לא אכפת לך מה לבחור. מה שיבחר, ייבחר. מי יבחר? לא אכפת לך. איך זה ייבחר? לא אכפת לך. איך זה קורה? לא מעניין אותך. אתה תוודא שאתה לא תהיה תלוי בבחירה של עצמך. זאת אומרת, אני מסביר הפעם שאתה לא תהיה תלוי בבחירה שלך, שמילוי החיסרון שלך לא יהיה תלוי בבחירה שעשית או לא עשית. שהחיסרון שלך, אם אתה אומר, אני מצפה שהחיסרון שלי יתמלא מבחוץ, אז אתה בבעיה, כי כל בחירה שלא תבחר, יש בה חיסרון. אבל אם אתה אומר, אני ימלא את החיסרון שלי מתוכי, אז עכשיו, אתה לא אכפת לך מה אתה בוחר. אתה אומר, מה אכפת לי? מה נבחר? לא אכפת לי. מה אכפת לי? מה נבחר? למשל, למה הדבר דומה? לאלוהים. שזה כמו לשאול, לפי מה אלוהים בוחר מה לעשות? או לפי מה המציאות מחליטה, מה יהיה? בסדר? עכשיו, אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת, כי מצד האמת זה לא משנה לה, אם זה לא משנה לה, אז איך היא מחליטה. אבל מה שכן, היא כביכול נשארת שלמה בכל אחת מהבחירות. זאת אומרת, לא משנה איך צועק את הגלגל, אלוהים הוא שלם בכל מקרה. משהו מעין זה. לכן, אני מסביר עוד פעם, אם בן אדם מתלבט על איך לבחור, אז הצורה היא, איך אני בוחר? אז אתה מתחיל להסתבך. אבל אם אתה מסתכל על המהות, המהות היא לא איך אתה בוחר, המהות היא איך אתה מגיע לזה שלא יהיה לך תחושת חיסרון, למרות שיש בכל אחת מבחירות חיסרון. והתשובה לזה היא, על ידי שאתה תמלא את החיסרון מתוכך, ואז במילה, פחות ישנה לך מה אתה בוחר, או לא ישנה לך מה אתה בוחר. מה אתה אומר? מה? כאילו איך ממלא את החיסרון בתוכי, זה שאלה הבאה. אז תשאל את עצמך, ואיך אני מלא את החיסרון בתוכי? אני יודע שאני מסתכל לתוכו פנימה, ושואל את עצמך, מי אמר שזה חיסרון? אולי זה לא חיסרון, אולי אני מבדל מחיסרון לשלם. אז ייגמר המשחק. אבל זה כבר נושא אחר. אבל מה שאני בא להגיד אבל שהפוקוס צריך להיות על איך אני ממלא את החיסרון מתוכי, ולא על איזה חיסרון... נגיד שמישהו, נגיד הוא אומר לך, אתה צריך לחטוף סטירה, או לך ימין או לך שמאל, מה אתה מעדיף? אני לא יודע איך להחליט, לא יודע איך להחליט. תקשיב, בוא תעשה טריק אחר, בוא תעשה מצב שלא ישנה לך מפנות בכל את הסטירה, תשים לך את השכפת, זאת אומרת, אין בעיה, מה שאתה רוצה תבחר, לי לא משנה כבר. כאילו, תוציא את העוקץ של החיסרון. מה אתה אומר? איפה זה פוגש אותך, מה שנקרא? בהתלבטויות, בכלל נראה לי בחיים. שאני לא יודע מה לבחור, שאני מתלבט.